מה היה המספר של הצ'ילי בביתר? 15.5 7, 7 100 באיזה סדרה עדו ביתר? אספור טוב, עונה, נגד מי הם שיחקו שם? אום אל-פחם כמה הם אמרו שם? 28 טוב, ככה 20 תן לי איזה משפט מאספור ככה מהסדרה עם אום אל-פחם משהו הוא אומר, כבודו ערבים הם בני אדם כמעט כמונו תן לי שתי מספרי 8 ידועים של ביתר מלבליון ברוכיאן ורד בונה, אתה ישור אתה יורה אתה, מה זה? עוברים לשאלות 50, יאללה איפה שיחק מיכה בקפריסין? איזה קבוצה? אני לא רוצה, אני לא רוצה בונה, אתה טוב אתה, מה זה? השולף הביתרי זוכרים משחק הסרוכים? מי הפקיע את שער הניצחון שם? בישון איך קורן פיין שואל? בישון, בונה, טוב אתה, 50 איזה שולף זה מה יהיה היום, מה זה? שלוש מטר. רוצה שאלת 100? כן. באיזה דקה לוקאסן הורחק נגדיכם? וואי, זה היה בהתחלה, איזה 20 ו... 22. 28. יאללה, כמה הרווחתם? 140. וואו, מה תעשו עם זה? עוד 100 אנחנו קונים את הפועל. סתם, תורמים לבית כנסת יחל חיים. אמן.